ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו כבר נמצאים בעזרת השם שבוע לפני ראש השנה, וזו מעלה גדולה ביותר, כי ראש השנה זה יום שבו הקדוש ברוך הוא זוכר אותנו, וכשהקדוש ברוך הוא זוכר אותנו זה דבר טוב. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריו במדבר בארץ לא זרועה. קודש ישראל להשם ראשית תבואתו, כל אוכליו ישם וראה תבוא עליהם נאום השם. זה הפסוק שאנחנו קוראים אותו בתפילה בפסוקי זיכרונות. או יש, הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו זכור הזכרנו עוד, על כן אמו מאי לא רחם הרחמנו נאום השם. זיכרון כזה, מי לא רוצה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, מרחם עליו, זוכר אותו לטובה, זוכר את עם ישראל שהם הראשונים שקראו בשם השם בעולם. זה הדבר הכי, הכי גדול והכי חשוב. ולכן אנחנו מזכירים את ההפטרה ששם נאמר, הבן יקיר לי אפרים. זאת הפטרה שמתחילה במילים, מרחוק השם נראה לי ואהבת עולם אהבתיך. כך אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, לכנסת ישראל, לשכינה, לשכינת עוזנו. שכנסת הוא אומר, אומר לנו, אני אוהב אתכם אהבת עולם. ולכן הוא אומר לרחל אמנו, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יששכר לפעולתך, ושבו מארץ אויב, ויש תקווה, אני זוכר את הברית שכרתתי עם האבות. זה יום הזיכרון, זה יום ראש השנה. זה יום שבו הקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים, אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יהלכון. מי שזוכה לדעת את התרועה, מי שזוכה לתקוע ולהבין מה הוא עושה בתקיעה ובתרועה, הוא זוכה ללכת באור פניו של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו, זה מה שקורה לנו בראש השנה, זוכים להארת פנים של הקדוש ברוך הוא. וכשיש הארת פנים מהקדוש ברוך הוא, זה נפלא. כי באור פניך נתת לנו תורה וחיים, אהבה וחסד, צדקה ורחמים, ברכה ושלום. זה כל השפע שאנחנו זוכים לו בראש השנה. שפע אדיר, שפע אדיר. אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יהלכון. כשאדם זוכה לדעת את התרועה, אז הוא זוכה באמת להגיע לאור פנים של הקדוש ברוך הוא. זה נפלא. אנחנו נאמר כמה מילים על פרשת השבוע, שהיא פרשה אולי קצרה, קצרה מאוד אפילו, אבל איך כותב הרמב״ם עליה? רוב דברי הנביאים רמוזים בפרשה הזאת. רוב דברי הנביאים שדיברו על הגאולה של עם ישראל נמצאים פה בפרשה, פרשת ניצבים. זאת הפרשה שבה הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו. אתה מוזמן להיכנס לברית, להצטרף לברית האבות. לברית של אברהם, של יצחק ושל יעקב, אתה מוזמן להצטרף. זה ברית לדורי דורות, לא איתכם לבדכם, את מי שישנו פה, את מי שאיננו פה. זה ברית לדורות. ומי שלא יצטרף לברית, מי שיהיה יבגוד בברית הזאת, יגיד, אני לא שייך לברית אבות. אומרת התורה, לא יובה השם סלוח לו. כי אז ישן אף השם וקינתו באיש ההוא. ורב צבו כל העלה כתבו בספר הזה. והבדילו השם לרעה. ואז באים פסוקים מבהילים. ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחוריכם. ואנוכי אשר בו מארץ רחוקה, וראו את מכות הארץ היו ואת החלויה אשר חילה השם בא גופרית והמלח שריפה כל ארצה. לא תיזרע ולא תצמיח. הדור האחרון, מה פירוש דור האחרון? צריך לזכור את הדור האחרון, כאן הדור האחרון של הגלות. הוא רואה את הארץ גופרית והמלח שריפה, לא תיזרע ולא תצמיח. היום קשה לתאר דבר כזה. כשאתה רואה את הארץ כל כך פורחת, כל כך בנויה, אני הייתי בחריש, תוך שלוש שנים הקימו שם אלפי יחידות דיור. כבישים חדשים,
מטעים, עצים, אתה לא מבין, לא יכול להיות. מה, הארץ הייתה, הזאת הייתה שממה, גופרית ומלח? שממה, לא יכול להיות. הייתה ארץ ריקה, לא תזרע, לא תצמיח, לא יעלה בה כל עשב, כמהפכה, צדום, לא ייתכן. אבל כל, יש עדויות שלפני 100-150 שנה, כך היה פה. זה היה הדור האחרון של הגלות. ארץ מקוללת, מחושפת. כותב עליה אחד הגויים שביקר פה לפני 150 שנה. ארץ שאין בה אפילו קוצים. כלום. שום דבר לא צומח בה. זה מה שאומר הפסוק, ואמר הדור האחרון, איך יכול להיות? איך יכול להיות שעם ישראל גורש מארץ ישראל? והוא אומר תשובה, על אשר עזבו את ברית השם אלוקי אבותם אשר קראתי מהם בהוציאות העם מארץ מצרים. אומר להם משה רבנו, מי שבוגד בברית הזאת ויחטא, לא יובה השם סלוח לו. מסביר אור החיים הקדוש, אבל מי שכן יהיה בברית, מי שכן שייך לברית אבות וחטא, יובה השם סלוח לו. אומר, אתה הולך איתנו, אתה בדרך איתנו, אתה איתנו, אתה חלק מברית האבות, חטא, נושא עוון, ועובר על פשע, כל ההגמידות באות עליו, שעליהם נכרתה ברית. אם אתה חלק מהברית, הנה אנוכי כרות ברית, נגד כל עמך אעשה נפלאות. אבל אם אתה לא חלק מהברית, אם אתה אומר אני לא שייך, אני לא חלק מעם ישראל, לא חלק מעם ישראל, לא יובה השם סלוח לו. כך הפסוקים כאן בפרשת ניצבים מדברים על מה קורה למי שמתנתק מכלל ישראל. ברוך השם אנחנו בדור שבו גם מי ששומר מצוות וגם מי שלא שומר מצוות, כולם שייכים לברית, כולם עושים ברית מילה, שהיא סימן של הברית. שהם באים ואומרים, אנחנו חלק מעם ישראל. אנחנו חלק מהברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם האבות. אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב. כואב, יש מקטרגים, לא אכפת לנו. לא אכפת לנו. אנחנו חלק מברית אבות. ולכן, מי שיש לו ברית, אומרת הגמרא, יובה השם סלוח לו. אברהם אבינו יושב בשמיים, בפתח גיהנום, וכל מי שנכנס, הוא אומר, אתה יש לך ברית? צא החוצה. אם אתה חלק מהברית, אני יסנגר עליך, אני אמצא לך פתרון, אני אמצא לך קולות, אני אביא לך גדודים של סנגורין שיסנגרו עליך. אם אתה חלק מברית אבות. אז אנחנו כל חודש אלול מזכירים את הברית הזאת. כל חודש אלול מזכירים את הברית. ואנחנו יודעים שכשאדם אוחז בברית אבות, יובה השם סלוח לו. זה גם מסביר את המשך הפרשה. זה הפסוקים, פסוקים בפרק למד. הפסוקים שמדברים על הגאולה של עם ישראל, זה אחד הדברים המדהימים ביותר. אני אומר לכם דבר פלא גמור. זה אחד הדברים המדהימים ביותר. מי שקורא את הפסוקים האלה, רואה ממש בחוש עין בעין איך כל מה שקורה בימינו כתוב בפסוקים האלה אחד לאחד. אחד לאחד. רק צריך להתבונן. זה הפסוקים שהרמב"ם כותב והביא אותם בספר, בספרו האחרון, בהלכות מלכים, בספר שופטים. ממש, הוא אומר, תקרא את הפסוקים האלה, תמצית כל מה שנאמר בדברי הנביאים, זה הפסוקים האלה. מה כתוב שם? כתוב שם, קודם כל, קיבוץ גלויות, שאנחנו חיים אותו בימינו, ברוך השם. אנחנו נמצאים באמצעו, ובעזר השם נראה את המשכו עד סופו. כתוב בו גם כן שהקדוש ברוך הוא יטיבך וירבך מאבותיך, וזה גם אנחנו ברוך השם זוכים לראות את זה. איך אמר ראש הממשלה בשבוע שעבר על במת האום, הכפלנו את עצמנו בארץ ישראל פי 10, היינו 600 אלף, נהיינו 6.5 מיליון, ובאיכות טכנולוגית וכלכלית פי 40. הכפלנו את עצמנו. ויטיבך וירבך מאבותיך. זה הפסוקים המפורשים בתורה.
וגם ברוך השם יש התחזקות רוחנית גדולה שהתורה מדברת עליה. ומר השם את לבבך, רואים את זה בחוש. לאהבה את השם אלוקיך, זה דבר מופלא. אנחנו ממש רואים את זה, וגם רואים איך באו כל העלות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר הדפוך, וזה גם קורה. בדורנו, בחוש, עין בעין, רואים איך הקדוש ברוך הוא מקיים והיו לו משיסה שוסייך. מה שדבר רוצים להתבונן בפרשה של השבוע, זה דבר מעניין. יש בפרשה הזאת, פרשה קצרה, פרק למד, מהפסוק הראשון עד נגיד פסוק יוד, 10 פסוקים, כשהתורה מתארת את התהליך הזה, היא מתארת 4 פעמים, מזכירה את המילה תשובה. בשני הפעמים האחרונות, היא מזכירה תשובה, שהיא תשובה שקשורה למצוות. למשל, אני אומר, קורא את הפעם הרביעית, פסוק יוד, כי תשמע בכל אדוני אליך לשמור מצוותיו וחוקותיו הכתובה בספר התורה הזה, כי תשוב אל אדוני אליך בכל לבבך ובכל נפשך. אז זה תשובה שבה כתובות מצוות. גם הפסוק לפני כן, בפסוק ח', זו הפעם השלישית שמוזכרת, תשובה כתוב, ואתה תשוב ושמעת בכל אדוני אליך ועשית את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום. אז שני התשובות האחרונות מדברות על עשיית מצוות, כשהתשובה הרביעית היא גם כי תשוב על אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך. אבל שני התשובות הראשונה והשנייה, שם לא מוזכר מצוות. וכולם שואלים, איך אפשר לחזור על השם בתשובה בלי מצוות? איך אפשר? אם אתה אומר שהשלב השלישי והרביעי זה תשובה עם מצוות, הראשונה זה עם מצוות, השנייה זה בכל לבבך ובכל נפשך, בסדר. הבנתי את שתי המדרגות. אפשר לקיים מצוות, אפשר לקיים מצוות בכל הלב ובכל הנפש. מובן. אבל מה שני השלבים הראשונים? איך אפשר עכשיו לשוב אל השם בלי שמוזכרות בו מצוות? ובאמת מי שמתבונן רואה שהשלב השלישי למשל זה שלב של אהבת השם. יש אנשים, וזה בימינו קיים, אתה יכול לראות אנשים שהם אוהבים את השם והם עוד לא מקיימים מצוות. שמה תאמר בשביל מה זה טוב, מה זה, למה זה מועיל לי? הנה קרא לכם את הפסוק. אומר אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זריך, לאהבה את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. לא מוזכר המצוות, מוזכר את אהבת השם. זה שלב חשוב. זה שלב שהוא מקדים לתשובה המעשית. בסוף יבוא השלב השלישי והשלב הרביעי. אבל יש שלב שהוא שלב חשוב, שבו אדם מתעורר באהבת השם. אני פגשתי, בטח הרבה מכם פגשו אנשים כאלה, הרבה. הם עוד לא במצוות, הם כבר, אבל הם כבר באהבת השם. הם מחפשים, אתה רואה אותם שמגיעים לסליחות בכותל, אתה רואה, מגיעים אלפים, עם כיפה של שבת כזאת. אתה רואה שהוא לא כל כך שומר מצוות, אבל הוא כותל. אני נמצא בצפת, רואה אלפים מגיעים להתעוררות, לסליחות. מה אתם באים? אתה רואה את הצמאון, אתה רואה שהם אוהבים את השם יתברך, והם רוצים, הם מחפשים דרך להידבק בו, אבל הם עדיין לא עושים מצוות. זה השלב השני. ומה זה השלב הראשון? אמרנו, יש 4 שלבים שמוזכרים בתוך 10 פסוקים, שמתארים את הגאולה. אז זה כתוב, השלב הראשון, שגם הוא שלב שלא מוזכרות במצוות, אבל הוא שלב מאוד חשוב, הוא שלב בסיסי. והשבות אל לבביך בכל הגויים אשר ידחך אדוני אליך שמה. כשעם ישראל רואה שבאים אליו כל השם ירחם, כל הצרות, השואה, כל הפרעות, השמדות, הרדיפות, הוא מתעורר בתשובה. ושבת עד אדוני אליך. ושמעת בקולו ככל אשר אנוכי מצווך היום, אתה ובניך בכל לבביך ובכל נפשך. אז איפה, זהו, לכאורה כתוב, ושמעת בקול השם אלוקיך, אבל לא כתוב, כמו בשלב הרביעי והחמישי, השלישי והרביעי, ועשית את כל מצוותיו. בשלישי והרביעי כתוב, עשית את כל מצוותיו, פה כתוב, שמעת בקולו ככל אשר אני מצווך היום. מה זה שמעת בקולו ככל אשר אני מצווך היום? איך אפשר לשמוע בקולו ככל אשר אני מצווך היום, ועוד לא לקיים מצוות?
אז על זה כתוב בספרים דבר מעניין. מה זה לשוב אל השם? זה, כמו שהזכרנו מקודם. מה השם מצווה אותם מאותו יום? תהיה חלק מהברית עם עם ישראל. תהיה חלק מהברית, תעשה ברית מילה. תהיה חלק מהעם. אל תהיה כמו כל הגויים. אל תתבולל בנומות העולם. תהיה חלק מהעם. תזכור שאתה בן אברהם, יצחק ויעקב. זה עוד לא מגיע לאהבת השם, שזה השלב השני. זה עוד לא מגיע למצוות, שזה השלב השלישי. זה לא מגיע למצוות מכל הלב והנפש, שזה השלב הרביעי. אבל אני שייך לעם ישראל. עצם השייכות של אדם לעם ישראל, זה השלב הראשון. זה השלב הראשון. שאני חלק מעם ישראל. דבר מופלא, דבר חשוב. וזה, ככל אשר, זה מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותם באותו יום, לעוברך בברית השם אלוקיך ועלתו, לא לעבוד אלוהים אחרים, לא להתחתן עם בת אל נחר, להיות שייך לעם ישראל. תהיה חלק מעם ישראל, ככל אשר, זה התשובה, כך מסביר השפת אמת, כך מסבירים אחרים, דבר מאוד מופלא. יש עוד פירוש, אבל לא נעריך בו היום, אולי בדפים נכתוב אותו, מה זה ארבעת השלבים האלה של התשובה, אבל אלה לא פרפות השבוע. אני רציתי ברשותכם לדבר איתכם היום על תקיעת שופר, מכיוון שזה שיעור האחרון לפני ראש השנה, לא יהיה לנו שיעור אחר, אז אמרתי בליבי, מה זה ליבו של ראש השנה? זה תקיעת שופר, נכון? אז מה אדם צריך לחשוב בעת תקיעת שופר? אני זוכר שכשהייתי ילד, אבא עליו השלום, הראה לי בסידור אוהלי יעקב את עשר הסיבות שכותב אותם הרס"ג, רבי סעדיה גאון, על ההבנה של מה זה תקיעת שופר, מאיפה זה בא, מה אדם צריך לחשוב עליו. אז מי שרוצה יכול לרשום, כדי לזכור לעצמו, בעת תקיעת שופר, מה לחשוב, מה לכוון. מהם הכוונות שאדם צריך לכוון בעת תקיעת שופר. אז יש כוונות של שאר הכוונות. אני לא אקח אתכם לשם. אבל יש הכוונות שהן על פי הפשט. אז 10 כוונות יש. אנחנו נמנה אותם אחד לאחד. מה אדם צריך לזכור? אמרנו, הדבר הראשון, שאדם תוקע, זה הפסוק שאומר, בחצוצרות וקול שופר אריהו לפני המלך השם. אתה תוקע לפני הקדוש ברוך הוא. יש בגמרא כתוב סיפור על חכם אחד שהלך יחד עם אחרים, יהודים, גויים, צדוקים, לקבל פני איזה מלך גוי. זאת אומרת, הגמרא אמר להם, בהתחלה היה רעש, אמר להם, זה לא הוא, זה לא המלך, לא ברעש השם. אחר כך, עוד פעם היה איזה רע, אמרו לו, הנה המלך בא, הוא היה עיוור, לא רואה, אמר, זה לא המלך. אחר כך היה שקט, אמר עכשיו. אמרו לו, איך אתה יודע? אין לך עיניים ואתה רואה יותר טוב ממי שיש לו עיניים. אמר להם, מלכותא דארעא כעד מלכותא דרכיה. זאת אומרת, מלכות בעולם הזה, זה כמו מלכות בשמיים. לפני שהמלך מגיע, יש אופנועים, סירנות, מזיזים את האנשים הצידה. המלך בא. המלך בא. תקיעת השופר היא לבוא ולומר, המלך בא. זה הדבר הראשון של תקיעת שופר. בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך השם. הקדוש ברוך הוא פה. תזכור. יום הזיכרון, תזכור. המלך פה. זו המחשבה הראשונה. מחשבה השנייה, בגלל שהמלך בא. בגלל שהקדוש ברוך הוא נגלה,
הדבר הכי חשוב לזכור, שמה קורה כשהקדוש ברוך הוא נגלה. אז זה תקיעת שופר של קיבוץ גלויות. דיברנו מקודם על קיבוץ גלויות שאנחנו חווים אותו בדורנו. אז יש שני פסוקים, ושניהם מסבירים מה עושה תקיעת שופר. יש פסוק אומר, כל אחד מכיר, והיה ביום ההוא ותקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור ונדחים בארץ מצרים. והשתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים, כך כותב הנביא ישעיהו, זה קיבוץ גלויות. זה לא מה שאנחנו אומרים בתפילה. בתפילה זה קצת שונה. מה אומרים בתפילה? תקע בשופר גדול לחירותנו. ואחר כך סנס לקבץ גלויותינו. נכון? תקיעת שופר שאנחנו מתפעלים עליה בכל תפילת 18, זה שחרור משעבוד מלכויות. אומר הרמב"ם מלכות מלכים, מה שכתוב בגמרא, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שעבוד מלכויות בלבד. תזכרו שעד לפני לא הרבה שנים, כולנו היינו משועבדים. אני זוכר בתור ילד, מיליונים היו משועבדים ברוסיה. השתחררו. היו משועבדים ברוסיה. בסוריה. השתחררו, ברוך השם. היו אנשים השתחררו. לפני כן, היינו משועבדים בעוד הרבה מקומות. אני זוכר שפעם אבא עליו השלום דיבר איתי על המשהדים. יהודים שבמסירות נפש, הנוסעים בדורות האחרונים היו בפרס. יהודים שהיו באיראן לא יכלו לברוח. זה דבר נורא. היו, זה לא לפני הרבה מאוד שנים. לפני, צריך לזכור, אינקוויזיציה הייתה בעולם לפני 150 שנה. 150, 160 שנה. עוד היה אינקוויזיציה, זה שעבוד מלכויות, כפו עלינו, נלחמו בנו. דברים נוראים, מי שקורא את איגרת השמד של הרמב״ם. ברוך השם, תקיעת שופר, זה תקיעת שופר שמשחררת אותנו. היום ברוך השם, אין יהודים משועבדים כמעט בעולם. כמעט אין. זאת אומרת, תקיעת השופר של חירותנו כבר מתקיימת. תקיעת השופר של קיבוץ גלויותנו, כמו שאומר הפסוק, יתקע בשופר הגדול ובא עובדים, כבר מתקיימת לפחות בחציה. אנחנו זוכים לזה. וזה חלק מגילוי כבוד מלכותו עלינו מהרה. למה? אני חייב פה להסביר איזו הלכה מאוד חשובה. הלכה, אני אומר לכם אותה עכשיו, היא מעשית, לא יהיה לה אולי שימוש מעשי, אבל מי שמתבונן בה, כל התפילה שלו בראש השנה משתנה. ההלכה אומרת, מי שאין לו סידור בראש השנה, ורוצה להתפלל תפילת מוסף. רבי מוסף יש 10 פסוקים של זיכרונות, 10 מלכויות, 10 שופרות. אבל הוא אין לו סידור, הוא זוכר בעל פה רק את פסוקי הזיכרונות, או רק את מלכויות, או רק שופרות. ההלכה אומרת, שהוא לא אומר את הפסוקים האלה, ברכות מעכבות זו את זו. או שתגיד את שלושתם, או שתגיד אף, לא תגיד אף אחד. תגיד למה לא אגיד אף אחד? אם אני מזכיר את המעלה הגדולה של פסוקי שופרות, למה זה לא בסדר? אם אני מזכיר את הפסוקים של המלכויות, למה זה לא בסדר? אם אני מזכיר את זיכרונות, למה זה לא בסדר? למה זה קשור אחד בשני? והתשובה היא מאוד פשוטה. חשוב שתדע שהם שלושה רעים שלא מתפרדים. זאת אומרת, אין מלכות השם בעולם בלי עם ישראל. בלי שהשם זוכר הברית לעם ישראל. מי שזוכר אותנו ומבין, אין זוכר הברית כשאתה בחוץ לארץ. זה בא יחד עם קיבוץ גלויות. הזיכרונות והמלכויות והשופרות, השם הולך על כל העולם, מאיפה הוא הולך על כל העולם? מירושלים. ימלוך השם לעולם אלוהיך ציון. כשירופאים בנויה, כשהשם זוכר את הברית, אז השם הולך על העולם. לא כמו שאומרים אלה ברומא או אלה במכה. אין מלכות השם על העולם, לא מרומא ולא ממכה. רק שיש
תקע בשופר גדול לחירותנו וסנס לקבץ גלויותינו. לכן מלכויות, זיכרונות ושופרות תלויים אחד בשני. גם אין קיבוץ גלויות בלי מלכות השם. מה אתה חושב? הקמנו פה מדינה בשביל לקבץ את האנשים וזהו? לא. זיכרונות וקיבוץ גלויות זה חלק מהופעת מלכות השם בעולם. אתה לא יכול לומר רק שופרות, רק קיבוץ גלויות, בלי זיכרונות, בלי לזכור שזה ברית אבות, ובלי מלכויות, בלי לזכור שזה הולך לקחת אותנו למלכות השם, מלכותך, מלכות כל העולמים. לכן אומרת הגמרא, וכך נפסק בשולחן ערוך, ברכות של זיכרונות, מלכויות ושופרות, מעכבות זו את זו. הם באים ביחד. וזה מה שאנחנו אומרים עכשיו, שהתקיעת שופר שאנחנו תוקעים בראש השנה, זו תקיעת שופר שגם אומרת, הריעו לפני המלך השם, זה התקיעה שאדם תוקע. כשאני תופס את השופר בראש השנה ותוקע, מה אני חושב? הריעו לפני המלך השם. השני, מה אני חושב? תקע בשופר גדול לחירותנו. קיבוץ גלויות, חירותנו, שיעבוד מלכויות, יציאה משיעבוד מלכויות. שם אתה אומר, טוב בסדר, אבל לא אתה תוקע בשופר גדול, אתה תוקע בשופר קטן. תקע בשופר גדול, זה הקדוש ברוך הוא, נכון? אז אם הקדוש ברוך הוא תוקע בשופר גדול, מה זה קשור לשופר הקטן שלי? בשביל זה, אני רוצה לקרוא לכם את מה שאנחנו קוראים בזוהר, בסעודה של ראש השנה. אומר שם הזוהר, וכד טייבין בנינש המחטאון, כשבני אדם חוזרים בתשובה המחטאים ותוקעים בשופר מלמטה, הכל ההוא קל הסליק לאלה, התקיעת שופר שאתה תוקע, הכל עולה למעלה. כדין באותה שעה התאר שופר אחראי לה, מתעורר השופר העליון, ואיתר רחמה ואיסטלק דינה, מתעוררים רחמים, מסתלקים עדינים. ובאינה להחזרה עובדה בשופר, להתערה שופר אחרא. אנחנו צריכים לתקוע בשופר כאן בעולם הזה, שההתעוררות הזאת של תקיעת השופר כאן למטה, היא מביאה התערות הדלעלה של שופר של מעלה. אותו שופר גדול של חירותנו, אותו שופר של הופעת השם בעולם. כך מסביר הזוהר. אז אם כן, הכוונה השלישית שאנחנו צריכים לכוון, זאת הכוונה שאתה אומר שאני תוקע פה, וזה מעורר את השופר של מעלה. מבהיל, הקדוש ברוך הוא אומר, גילה לנו סוד כזה גדול. דע לך, אתה רוצה לעורר את השופר של הרחמים העליונים, תתקע בשופר פה למטה. מבהיל, כך מסביר הזוהר. יש עוד דבר בתקיעת שופר, שהוא, כולם מכירים אותו. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. תגיד, רגע, עד עכשיו אמרת תקיעת שופר, לעורר את הרחמים העליונים, פתאום דיברת על חרדות. למה חרדות? למה החרדות מגיעות לפה? אבל זה הכלל, צריך לדעת, שבכל פעם שעם ישראל מתחזק, עם ישראל עולה לארץ, עם ישראל חוזר בתשובה, כל שלב התחזקות של עם ישראל זה לצנינים בצדיהם של שונאי ישראל. ככה זה, אין מה לעשות. כשעם ישראל התרבה במצרים, המצרים ויקוצו מפני בני ישראל, והם מחפשים עליהם גזרות. כשעם ישראל הולך לקבל תורה, בא עמלק. מה אתה מתערב? מה באת? הרי עמלק בכלל יושב בערד, איך הגעת לגבול מצרים? איך הגעת בכלל להר סיני? מה אתה עושה שם בכלל? בא עמלק, איך שיצאו ממצרים? מערד מגיע עד רפידים. בשביל מה אתה מגיע לשם בכלל? יש כאלה שלא יכולים לסבול את הצלחתם של ישראל. יצא לנו שיעבוד מלכויות בשנת תשח, קמו עלינו 10 אומות להשמידנו. מה יצא להם? כלום. ככה זה. הולכים בני ישראל להקים את הבית השני, עזרא ונחמיה, באים טוביה העמוני, גשם הערבי, סנדלת החורנים, קטרגים, מנסים לעצור. כל פעם שיש התעלות בקדושה,
באים אומות, מנסים לעצור את גילוי כבוד מלכות השם עלינו במהרה. ולכן אנחנו תוקעים בשופר. תקיעת שופר זה בשביל לעורר אותנו. דעו לכם, זה לא הולך להיות פשוט. לא הולך להיות פשוט, יש מלחמה. וגם, דבר מאוד משמעותי, לדעת שתקיעת שופר היא מעוררת את העם בתשובה. זה הדבר החמישי. ככה אומר הנביא יחזקאל, קרא לכם את הפסוקים, ויהי דבר אדוני אליי לאמור, בן אדם, דבר אל בני עמך ואמרת להם, ארץ כשיביא עליה חרב, ולקחו עם הארץ איש אחד מקצעם, ונתנו אותו לצופה. אם יש מלחמה, שמים אדם שיהיה צופה, לראות אם מגיעים האויבים. וראה את החרב באה על הארץ, ותקע בשופר, והזהיר את העם. הוא מזהיר את העם. דעו לכם, אויבים מגיעים. תיזהרו. ושמע, שומע את כל השופר ולא נזהר, דמו בראשו. אומר אותו דבר הנביא. אתה הנביא שם אותך, השם צופה. אתה צריך לתקוע בשופר ולהזהיר את עם ישראל. תיזהרו. יש אויבים, מחפשים את ראשכם. תחזרו, תתעוררו, גם תגן על עצמכם, גם תחזרו בתשובה. אז זה הדבר החמישי של תקיעת שופר, בא לעורר את העם בתשובה. הדבר השישי, אמרנו 10 דברים מונה אותם הרס"ג, הדבר השישי, שזה קשור למה שאמרנו קודם, שתקיעת שופר זה לא רק מגבשת את הציבור, אלא זה תפילה של הציבור. יש פסוק אומר, וכי תבוא מלחמה בארצכם, על הצר הצורר אתכם, יש מלחמה, והרי אותם בחצוצרות, אז מה מועילות התרועות בחצוצרות? למה זה מועיל? לעורר את העם, לחזור בתשובה, גם זה חשוב, גם זה חשוב, ויש עוד דבר. הדבר השלישי שעושות התרועות בחצוצרות, זה מזכיר אותנו לפני השם, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם, ונושעתם אויביכם. זאת אומרת, תקיעת החצוצרות היא סוג של זעקה לקדוש ברוך הוא. אז למה לא תצעק בפה? למה אתה צריך לצעוק דווקא בחצוצרות? כי ההבדל הוא שכשאתה קורא בפה, זה אתה בודד קורא בפה. תקיעה בחצוצרות זה צעקה של ציבור. כשהציבור צועק על השם יתברך, איך הוא צועק? ותקעתם בחצוצרות. ונזכרתם לפני השם אלוקיכם, ונושעתם אויביכם. זאת אומרת, התקיעת שופר, מה היא עושה? היא מזכירה אותנו לפני השם יתברך. דבר מבהיל. יש גמרא על זה, שאני כל שנה נזכר בה לפני ראש השנה, אי אפשר בכלל לאחוז שופר בלי לזכור את הגמרא הזאת. יש גמרא שוודאי שמעתם אותה, ותמיד טוב לזכור אותה לפני ראש השנה. הגמרא אומרת, מפני מה לא תוקעים בשופר של פרה, אלא רק בשופר של איל או של יעל, למה לא של פרה? אומרת הגמרא, למה לא? כי אין קטגור נעשה סנגור. מה זאת אומרת? שופר של פרה מזכיר את חטא העגל, שור או עגל או פרה, אותו דבר. זה מזכיר את חטא העגל, ואתה בא עכשיו לסנגר על עם ישראל, לעורר רחמים על עם ישראל, שהשם יעמוד מכיסא דין וישב בכיסא רחמים. אתה תתקע בשופר של פרה, זה קטגור, אז הסנגור לא מתאים. כך שופר אחר. בסדר. והגמרא אומרת דוגמה לדבר. דוגמה מביאים יום הכיפורים. ביום הכיפורים כתוב שכהן גדול לא נכנס לקודש הקודשים בבגדי זהב, אבל לא רק בבגדי לבן. למה לא נכנס? מכיוון שזהב מזכיר את עגל הזהב. אז זה לא מתאים. לכן, ביום הכיפורים, כהן גדול נכנס לקודש הקודשים בבגדי לבן ולא בבגדי זהב. זה הדוגמה שהגמרא מביאה ממנה למה לא תוקעים בשופר של פרה, של עגל, של שור וכו'. ואז הגמרא מקשה קושיה, מתבקשת, שכל אחד שואל אותה,
רק שנייה, כהן גדול לא נכנס לקודש הקודשים בבגדי זהב אלא רק בבגדי לבן, אבל בחוץ, כשהוא יוצא מקודש הקודשים, הוא לובש בגדי זהב, נכון? אנחנו תוקעים בשופר בקודש הקודשים, או תוקעים בשופר בחוץ? תוקעים בחוץ, תוקעים בכנסת, בתי כנסיות, בתי מדרשות. נו, אז אם כהן גדול בחוץ יכול ללבוש בגדי זהב, למה אנחנו בחוץ לא יכולים לתקוע בשופר של פרה? ככה הגמרא שואלת. והתשובה היא הכי חשובה. גם אם לא עקבתם אחרי כל הפלפול בגמרא, התשובה של הגמרא היא תשובה מזעזעת. אומרת הגמרא, מכיוון שתקיעת שופר באה לזיכרון, ותקעתם ונזכרתם לפני השם אלוקיכם, הרי כל תקיעת שופר כאילו היא נעשית בקודש הקודשים. כאילו היא נעשית לפני ולפנים. דבר מבהיל. תקיעת שופר, כל תקיעת שופר, כל שמיעת תקיעת שופר, היא מביאה את האדם לעמוד כאילו בקודש הקודשים. ולכן, בקודש הקודשים, לא מביאים שום דבר של קטגוריה, רק סנגוריה. אל תביא שופר של פרה, זה מזכיר את חטא העגל. תביא שופר של איל, שמזכיר את המסירות נפש של יצחק אבינו עליו השלום. תביא רק דברים של סנגוריה. דבר מבהיל. אדם, לפני כל תקיעת שופר, ראוי לזכור את הגמרא הזאת. תקיעת שופר, כיוון דזיכרון עתיה, כיוון שהיא באה להזכיר אותם לפני השם, כאילו לפני ולפנים דמי. כאילו אתה נמצא בקודש הקודשים. אתה שומע את תקיעת שופר, תעצום את העיניים, שים את עצמך, עכשיו אתה בקודש הקודשים. מה אתה רואה בקודש הקודשים? את הכרובים, את הארון, את הלוחות, את הברית, לוחות הברית, ארון הברית, זה מה שאתה רואה. אתה רואה את הכרובים, פניהם איש של אחיו. אתה רואה את באור פניך יהליכון, זה מה שאתה רואה. זה יום של הארת פנים וסנגור הגדולה. זאת תקיעת שופר. תקיעת שופר, השם יודע את האירוע, השם באור פניך יהליכון. אז זה מה שאנחנו צריכים לזכור. עד תקיעת שופר. אדם זוכר את זה, כל תקיעת שופר שלו נראית אחרת. והדבר הנוסף שצריך לזכור, זה המסירות נפש. אנחנו לא תוקעים בשופר של פרה, אלא בשופר של איל דווקא. למה? כדי לזכור את המסירות נפש של יצחק, אבינו עליו השלום. הרב עליו השלום תמיד היה מזכיר את הגמרא המפורסמת, כולכם מכירים אותה, שבשעה שבה הקדוש ברוך הוא לגאול את עם ישראל, באותה שעה, אומרים לו, ריבונו של עולם, עם ישראל חטא. אומר אברהם, הקדוש ברוך הוא, איך אני אהפוך את הכתרוג הזה מכתרוג לסנגוריה? אומר, אני אלך ליצחק. אומר לי, יצחק, יצחק, בניך חטאו לי. אומר יצחק לפני ריבונו של עולם, בניי? מה, הם לא הבנים שלך? הם לא הבנים שלך, ריבונו של עולם? בני ולא בניך, בשעה שאמרו נעשה ונשמע, אמרת, בני בכורי ישראל, הנה האב הראשון בעולם שמכיר בשם השם, ועכשיו אתה אומר, בניך חטאו לי. ועוד אומר יצחק, כמה כבר חטאו? כמה כבר אדם חי? 70 שנה. עד גיל 20 אתה הרי לא מעניש, אז נשארו 50. ויושן חצי, ואוכל חצי, כבר כמה נשאר? ריבונו של עולם, חצי עליי, חצי עליך. ואם אתה לא רוצה, אני לוקח את הכל עליי, שהרי מסרתי את נפשי לכבודך. ומסירות הנפש הזאת, של יצחק אבינו, היא מסוגלת לכפר על עם ישראל כולו. הנה, הקדוש ברוך הוא בא ליצחק, מתחיל בבניך חטאו לי, ואיך הכל מתהפך. וזה צריך להזכיר, בדורנו במיוחד, כמה מסירות נפש מזמן יצחק הבינו עד היום הייתה. כמה אנשים מסרו נפשם על המזבח. כמה מיליונים מסרו נפשם בתאי הגזים. כמה אנשים מסרו נפשם
אלימות תורה. אני הייתי ברוסיה לפני חצי שנה, ראיתי כמה אנשים כמו רבי עקיבא יש. מאות אנשים כמו רבי עקיבא. מסרו נפש ללמד תורה ונשלחו לסיביר ולא חזרו. בדורנו. בדורנו. בזמן סטלין, יימח שמו וזכרו. כמה אנשים מסרו נפש בדורנו? על מסירות נפש של יצחק אבינו עליו השלום, אומר הקדוש ברוך הוא, בסדר, אם מסרת נפשך, גמרנו, אני מוכל את כל החטאים. כמה חיילים מסרו את הנפש על עם ישראל? מאות ואלפים, למעלה מ-20 אלף. כמה אנשים מסרו נפש על יישוב ארץ ישראל? כמה אנשים מסרו נפש? עם מסירות נפש של יצחק, היא מסוגלת לדחות את כל הקטרוגים. כל המסירות נפש של יהודים בכל אורך הדורות לא יכולה להועיל. לכן אנחנו תוקעים בשופר של איל, להזכיר את המסירות נפש הזאת שהיא יכולה להגן ולהציל לעם ישראל. הדבר השמיני שאנחנו צריכים לזכור, שתקיעת שופר היא לא רק נועדה בשבילנו. בפסוקי תקיעת שופר שאנחנו קוראים בתפילת מוסף, כתוב, כל יושבי תבל ושוכני ארץ, כנסו נסרים תראו, וחתקו השופר תשמעו. מה זה כנסו נסרים תראו? זה קשור לתפילה. תקע בשופר גדול לחירותנו, ושא נס לקבץ גלויותינו, נכון? אז כל העולם צריך לראות את זה. כן? ויש רבים בין הגויים שישמחו. כמו שכתוב, השם מלאך תגל לארץ, ישמחו עם רבים. אומרים את זה בתפילה, מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ. כולם צריכים להריע להשם, כן? אז זה חלק של הגויים שהם ישמחו. אבל לצערנו יש גויים שלא שמחים. ולכן דוד המלך, באותם פרקים, שאלה שקוראים אותם בקבלת שבת, מדבר על ההפוך, על השם מלאך, ירגזו עמים, יושב קרובים תנות הארץ. יש כאלה שהם, כשהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו בתוכנו, יושב הקרובים, הם רוגזים. אז אנחנו לפני תקיעת שופר, יש מזמור שקוראים אותו 7 פעמים. מה המזמור הזה אומר? אנחנו קוראים לכל אומות העולם, תראו, אנחנו עוד תתקע בשופר, תבחרו לכם את הצד הטוב. אל תבחרו את הצד הרע. מה אנחנו אומרים להם? למנצח לבני קורח מזמור. כל העמים, תקעו כף. הריעו להשם בכל רינה. למה? כי השם עליון נורא, מלך גדול לכל הארץ. מה, אתם תתעסקו איתו? ידבר עמים תחתנו, ולומים תחת עגלנו, יבחר לו את נחלותינו, את גאון יעקב אשר אהב סלה. מה אתם התעסקתם? אתם רוצים להתעסק איתו? עלה אלוקים בתרועה השם בקול שופר. תיזהרו, תבחרו לכם את הצד הטוב, לא את הצד הרע. להעמיק עד כמה הדבר הזה הוא משמעותי, אנחנו גם מזכירים את הפסוק שלפעמים אנשים קוראים אותו לא כך מבינים מה כתוב בו. וזה פסוק שאנחנו מכירים אותו בתפילה. כתוב, והשם עליהם יראה, ויצא כברק חיצו, ואדוני אלוהים בשופר יתקע והלך בסערות תימן. אז מי זה התימן הזה? התימנים? מי זה התימן? התימן הזה, בשביל זה אנחנו צריכים לפתוח ספר בראשית. שם מוזכרים כל אלופי עשיו. אחד חלק מאלופי עשיו זה אלוף כנז, אלוף תימן, אלוף מבצר. כן? ושם הפסוק הזה אומר, שהקדוש ברוך הוא נגלה עלינו. איך כתוב? קומי אורי, כי בא אורך, וכבוד השם, בפסוק כתוב עלייך זרח, בפיוט כתוב עלייך נגלה. נכון? אבל זה אותו דבר. השם נראה עלינו, והשם עליהם יראה, הכוונה לעם ישראל. ואז באותה שעה שהשם מתגלה עלינו
מי שעומד ממול ונלחם בנו, השם ירחם עליו, או שלא ירחם עליו. ויצא כברק חיצו. אומר הקדוש ברוך הוא, בשעה הזאת אתה מתחיל להתעסק עם עם ישראל, החץ שלי יוצא כמו ברק. ואדוני אלוהים בשופר יתקע, והשופר הזה יחולל שמה שערות אצל כל בני אדום, והלך בשערות תימן, הרי אמרנו תימן זה אחד מאלופי אדום, הם הולכים להתבלבל, מתחילה שמה האדמה לנוע, מתחיל שם הכסף להם ליפול, היבשת שלהם מתנועת, יש להם פולשים שפולשים אליהם. זה שאומר הפסוק המלאה החרבה, ולאום מלאום יאמץ. אם יאמר לך אדם, רומא וירושלים, שניהם בנויות, אל תאמין. שניהם חרבות, אל תאמין. נחרבה ירושלים, נבנתה רומא. נחרבה רומא, נבנתה ירושלים. זה לא בא ביחד. או מלכות השם, או מלכות הרשעה. אין שניהם יחד. צריך לזכור את זה. אלה הפסוקים שאנחנו קוראים אותם. וזה דבר שחשוב מאוד לזכור אותו. יש עוד דבר, בדקות האחרונות שנשארו בשיעור, שאני רוצה להזכיר אותו, שהרב כתב אותו בשיעור בדברי מרדכי, ושם הרב מביא איזשהו דיון מאוד הלכתי, מאוד משמעותי. בפועל זה לא... כמעט לא נוגע לך למעשה לכל אחד מאיתנו, אבל בהתבוננות זה מאוד מעניק ומאוד חשוב. יש, אמרנו מקודם, שברכות מעכבות זו את זו. אמרנו שברכויות, זכרות השפרות, מעכבות אחת את השנייה. רש"י במסכת ראש השנה אומר, מסביר על הפסוק ברכות מעכבות זו את זו, אומר, תקיעת שופר והברכות, דיינו, מלכיות, זכות ושופרות, צריכות לאמר ביחד. מעכבות אחד את השני. כך אומר השם הרשי, בדף אחד לפני האחרון במסכת ראש השנה. תוספות מקשה עליו, אומר, איך ייתכן? איך ייתכן? הרי הגמרא אומרת שאם אדם בראש השנה, במקום שבו הוא נמצא, אין לו מחזור ולא שופר. והוא צריך לקבל החלטה, לאיפה הוא ילך? למקום שרק תוקעים בשופר ולא מתפללים, או רק מתפללים ולא תוקעים בשופר. מה לעשות? אומרת הגמרא, ילך למקום שתוקעים ולא מתפללים, עדיף, כי זה דאורייתא. ולא למקום שמתפללים ולא תוקעים, כי זה לא... אתה מפסיד תקיעת שופר שהיא דאורייתא. אומר תוספות, מכאן מוכח שתקיעת שופר לא תלויה לברכות. אתה יכול לתקוע 30 קולות, גם אם אתה לא מזכיר מלכות זכרות ושופרות, אתה יוצא ידי חובה. אז איך אתה רש"י אומר שתקיעת שופר תלויה במלכויות זכרות ושופרות? כך מקשה תוספות. ובאמת, כל הפוסקים, כמעט בלי יוצא מן הכלל, גם הרמב״ם, גם השולחן ערוך בעקבותיו, הטור, הראש, כולם פוסקו כמו תוספות. זאת אומרת שתקיעת שופר לא תלויה בברכות. לפי זה יוצא, שעיקר התקיעות שאנחנו יוצאים בהן ידי חובה, הן התקיעות שאנחנו תוקעים אותן לפני תפילת מוסף. כן? אבל, כנגד מה שאמרנו כעת, אומר עריף, שם בדף י' בדפי עריף, הוא אומר, עיקר תקיעת שופר, זה תקיעת שופר שאנחנו תוקעים אותה בעמידה. למה? ופה צריך להתבונן ולהבין. אנחנו כשקוראים מלכויות זכרונות ושופרות, מדברים על מלכות השם. על הפסוקים של זכרונות, זה שהשם זוכר את עם ישראל. הוא זוכר את שרה, הוא זוכר אותנו, ואזכור להם את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. שופרות, שתקיעת שופר, ברובה פסוקים של תקיעת שופר שלו. אז למה אנחנו מזכירים, למה זה קשור לתקיעת שופר שלנו? אומר עריף, עיקר מצוות תקיעת שופר שאדם יוצא בידי חובה דאורייתא, זה התקיעות שאנחנו תוקעים אותן בעמידה.
ובעקבותיו הרמב״ן במלחמות מסביר שזה עיקר התקיעות, עיקר התקיעות, אלה של עמידה. ובעקבותיו התז פוסק בשולחן ערוך שעיקר התקיעות הן התקיעות של עמידה, כנוטה לדעת רש"י. אז נכון שאם אדם אין לו אפשרות, זה או-או, תשמע תקיעת שופר, אפילו לא תשמע ברכות. אבל לכתחילה צריך לזכור שעיקר התקיעות שאנחנו יוצאים בהם ידי חובה הם תקיעות של עמידה. למה היא נפקא מינה? בפועל כמעט אין לזה נפקא מינה. למה? מכיוון שכמו שאנחנו שומעים גם את התקיעות של לפני התפילה וגם את התקיעות של התפילה. אבל יש לזה שתי נפקא מינות לפחות. אחת, אם עיקר המצווה זה התקיעות של עמידה, אז צריך להיזהר לא להפסיק בדיבור בין הברכות לבין התקיעות של עמידה. וכך מביא הריף תשובה בשם הגאונים, שהוא מספר ששאלו את אחד הגאונים, האם מותר לדבר בין תקיעות דמיושב לתקיעות של תפילה של מרומד, והוא אומר לא, ואם מישהו מדבר גוערים בו. וזה לא כמו שאדם בירך על פרוסת לחם ודיבר בין הפרוסה הראשונה לפרוסה השנייה. זה לא מעכב, אתה רוצה לדבר, תדבר. אין בזה בעיה, לא באמצע הסעודה. אבל לגבי תקיעת שופר, אל תדבר. למה? מכיוון שעיקר המצווה היא בתקיעות בעמידה. הדבר השני שיש לזה נפקא מינה כלפינו, היום רוב עם ישראל נוהג, גם ספרדים וגם אשכנזים, לתקוע למלכויות תשרת תשעת ערת, לזיכרונות כסדר הזה, לשופרות גם כסדר הזה. מי שיסתכל בשולחן ערוך יראה שהמנהג, כמו שמביא אותו הריף וכמו שמביאים אותו הראשונים האחרים, היה לתקוע רק תשרת, רק תשרת, או תשרת במלכויות, תשעת בזיכרונות ותרת בשופרות. לא את כל השלשה בכל אחד מהקטעים האלה. והיום נוהגים כדעת השלה, גם הספרדים, גם אשכנזים, לתקוע בכל אחד מהעשרה פסוקים האלה, בין מלכויות, בין זיכרונות ושופרות, לתקוע את כל התשרת השטרת. למה? כי זה נוטה לדעת רש"י, ולאותה דעה שאמרנו, שהעיקר חיוב התקיעות שאנחנו יוצאים בהן ידי חובה דאורייתא, זה התקיעות של, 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 של תפילת העמידה. למה נפקא מינה לנו? הרב תמיד היה אומר, אומר את זה לפעמים באופן חריף, אבל זה חשוב, הוא אומר, אם אדם מגיע לבית כנסת ושומע תקיעת שופר, אז הוא אומר, אם הוא חילוני, הוא בטוח יצא ידי חובה. אם הוא דתי, ספק אם הוא יצא ידי חובה. הוא לא היה ייתכן דבר כזה, איך אמרת דבר כזה? הוא אומר ככה, אם החילוני, לשמוע הוא בא לבית כנסת. כי הוא רוצה לשמוע תקיעת שופר, לכן הוא בא דווקא בראש השנה לבית כנסת, נכון? אז זה ברור, מעשיו מוכיחים שהוא מכוון לצאת ידי חובת המצווה. אבל אומר אדם, הוא בא כל הלילה לבית כנסת, מצוות אנשים מלומדה, הוא לא מכוון. תקיעת שופר נועדה, הרי הוא לפני המלך השם. אז הוא אומר, אדם חייב לפני שהוא שומע תקיעת שופר, לכוון, אם זה לא של ייחוד, אם זה הפסוקים, אם זה כל מה שאנחנו עושים, אם זה השיעור הזה, שאנחנו רוצים, מה אנחנו עושים בו? אנחנו מעוררים את הכוונה שלנו. זה אולי הפסוק שאומר, אשרי העם יודעי תרועה. יודעים מה הם עושים. מודעים למשמעות של תקיעת השופר. לא רק תוקעים ויוצאים ידי חובת מצוות אנשים מלומדה. אז כשאדם יודע מה התרועה, מתקיים בו ההמשך הפסוק, השם באור פניך יהלכון. אז הרב היה אומר, אנחנו צריכים להתאמץ בכוונה של תקיעת שופר, לא רק המעשה עצמו, אלא גם הכוונה התלויה בו, ולכן היה אומר הרב, חשוב מאוד לומר את הלשם ייחוד לפני כן, או את כל הפסוקים האלה שהם מכוונים אותנו למשמעות תקיעת שופר.
מכאן נבין מפני מה זה חשוב לומר את כל הפסוקים האלה יחד עם התקיעות. כשאתה שומע את התקיעות בהתחלה, במיושב, אתה שומע אותם, לא תמיד מבין שהתקיעה היא מביאה את הזיכרונות. התקיעה מביאה את המלכויות. התקיעה הזאת של מטה היא מעוררת תקיעת שופר של מעלה. אבל כשאתה קורא את הפסוקים, ובין הפסוקים, בין בתפילת לחש, בין בתפילת חזרה, אתה תוקע תוך כדי קריאת הפסוקים, אתה מבין את הקשר בין התקיעת שופר שלך לבין כל הגודל הענק הזה שקראנו אותם בפסוקים האלה של מלכויות זיכרונות ושפרות. כך הרב היה אומר, וגם הרב היה תמיד מזכיר בהקשר לזה את דעת רש"י, גם כן שהיא דעה מיוחדת בין הפוסקים, שהיה אומר שמלכויות זיכרונות ושפרות הם דאורייתא. כי באמת פשט הגמרא, וכמה דפים קודם לכן, שהגמרא אומרת, למה אומרים מלכויות זיכרונות ושפרות? רחמנא אמר, הגמרא מביאה פסוקים. אז הפוסקים אומרים, הפסוקים שמובאים בגמרא זה אסמכתא, זה לא ממש דאורייתא. אבל רש"י נוקט שזה דאורייתא, וזה מתאים לפתיחה שאמרנו עכשיו, שדעת רש"י, התקיעות והברכות הולכות צמודות זו בזו, יחד זו בזו. אני מזכיר את זה כי הרב היה פוסק כמו כל הפוסקים האחרים, שלא כדעת רש"י, אבל היה אומר, גם שדעת רש"י לא נפסקה להלכה, עיקר כוונת הלב שלנו כדעת רש"י. גם בזה שעיקר התקיעות שאנחנו יוצאים מהם ידי חובה, זה התקיעות של עמידה, וגם בזה שהפסוקים של מכירות זיכרונות ושופרות, הם כאין דאורייתא. מתייחסים אליהם בחשיבות של דאורייתא. זה אומר שהכוונה בהם והלימוד שלומדים אותם קודם לכן, הוא חשוב. לכן כתוב בהלכה שאדם צריך לכוון לסדר את תפילתו לפני שהוא מתפלל. אז תמיד הרב היה אומר, בימי חול, אנשים סומכים על זה שהיום קודם כבר הכינו את... אבל בתפילת ראש השנה, תמיד הרב היה אומר, אדם חייב ללמוד את מה שהוא הולך להתפלל, במיוחד אם זו תפילה שאדם לא רגיל בה. אז מה שעשינו היום, קיימנו את המצווה הזאת. למדנו את הפסוקים ואת המשמעות שלהם, אלה שאנחנו אומרים אותם בתפילת ראש השנה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים בנו, תקע בשופר גדול לחירותנו, ושא נס לקבץ גלויותנו, ותגלה מלכותו עלינו מהרה, ויתקיים בנו בהר ציון תתקע, ונווה ציון והר שעיר יבקע, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן, יש שמי רבה מברך, העלה מבנה על מיד. סיפור יקר, הודעה חשובה, התדרים של רשת מורשת התחלפו ל-90.5 FM, 90.8 FM, 92.5 FM, 100.7 FM, 531 FM, נקודה FM. בהצלחה, יום טוב. שנה טובה לכולם.